החילונים אוהבים לעשות בדיחות מהדתיים, שאצל הדתיים כל דבר אסור, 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 מותר, אסור, אסור. מה זה אסור? אז הם אומרים, אסור, אתה כמו בבית סוהר, אסיר, אסור, כל דבר, מה זה אסור? שיש לו איסורים, הוא לא יכול לצאת, הוא לא חופשי. אז אתם חיים במערכת של חוקים, זה מותר, זה אסור, זה ככה, זה ככה, כל דבר לחשוב, מותר, אסור, אני עושה מה שבא לי. אבל במציאות מי באמת אסור? מי? זה שאין לו תורה, אין לו השם בחיים שלו, אין לו יראת שמיים, אז מה? הוא אסור של התאוות שלו. הוא רוצה אוכל, מה שהוא רק רואה הוא אוכל, בשר סוס, בשר קופים, בשר, מה שמאכילים אותו הוא אוכל. אוכל חסה, מיליון תולעים, כל ארוחה, לא מזיז לו. כמו בהמה, כמו שחיות אוכלות תולעים, גם הוא אוכל תולעים. עכשיו יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו מחויבויות, זה לא מעניין אותו. בוגד, נואף, מזלזל בילדים שלו. יש כאלה שכבר הרחיקו לכת, מציעים לילדים שלהם סמים. יש כל מיני דברים שאתה שומע בעולם הזה, ואתה רואה שאנשים כל כך יידרדרו עד שאיבדו צלם אנוש. עכשיו תראה, אדם שהוא נולד בלי תורה, הוא במקום שאין שם תורה, הוא לא הלך לישיבה, הוא לא למד בחיים שלו תורה, הוא בכלל אין לו הבנה מה זה מערכת חוקים, מה זה תכלית, מה זה בורא ונברא, מה זה יצר הרע, מה זה גן עדן וגיהנום, שום דבר הוא לא מבין. אז הוא חי כמו קוף. בדיוק מה שקוף עושה, הוא עושה. קוף אוהב נקבות, הוא אוהב נקבות. קוף אוהב לאכול, הוא אוהב לאכול. קוף אוהב לטייל, לקפוץ, ספורט, הוא אוהב ספורט. קוף אוהב לשחות, הוא גם אוהב לשחות. חוטפים לקוף איזה קוקוס, הוא הולך למכות, ישר אגרופים. למה? זה מה שהוא מבין, זה... הוא בעל חיים, מה הוא מבין? מה, יש לו מוסר? יש לו מצפון? יש לו יראת שמיים? יש לו חשש מן העונש? מה יש לקוף? מה שהוא רואה, הוא עושה לפי אינסטינקטים, כמו נמר. נמר רואה אוכל, אפשר לשכנע נמר לא להתקיף? הוא רעב. ראיתם פעם שמביאים בחתונה את הדיזרט, מה קורה בחתונה? איזו הסתערות? כאילו מעולם לא ראו חתכת עוגה או איזה גלידה. מה קורה? אנשים מסכנים, אומללים, לא יכולים. הוא עכשיו נוסע בכביש, רואה איזה בחורה הולכת, הרבה מהתאונות זה בגלל שהוא מסתכל, הוא לא יכול שלא להסתכל. לפעמים תגיד לבן אדם, אם תסתכל תפסיד 100 דולר, הוא יסתכל ויפסיד את ה-100 דולר, בגלל שהתאווה שלו כל כך חזקה, הוא לא יכול שלא. ואחד כזה אומר לחרדי, אתה אסור? הרי אין אולי יותר מנו, הוא אסור של השטן, של היצר הרע, השטן מעטל בו, עושה ממנו מה שהוא רוצה. היום הוא שולח אותו לפה, מחר לשם, היום הוא משכיב אותו, תישן, כל החיים שלך תישן, לא תשיג כלום. ובאמת, אני מוכן לעשות איתכם ניסיון. אתם תראו שרוב האנשים, מה שהיום בשפה המודרנית נקראים חילונים, בדור הזה במיוחד, אין להם שום הישגים בחיים. כלום. הם בולבלים, הם לא יודעים מה הם רוצים. יום אחד רוצה אוניברסיטה, אחר כך הוא מוותר, אחר כך הוא רוצה לחתום קבע, אז זרקו אותו, אז עכשיו בגלל שזרקו אותו, אז הוא נקלע למשהו חדש, לוקח קורס, מנסה פה, נוסע למזרח, רוצה להיות נזיר, חוזר לניו יורק, עובד בעגלות, שום דבר אין לו בחיים. אתה בא אליו, חבר'ה, בן כמה אתה? 50, 40, מה עשית בחיים שלך? סתם נבד, נדד, נגן קצת בגיטרה, משן חשיש, בגיל 40 הוא נזכר שצריך להתחתן. זה המסכנות שלהם היום. ומישהו מכם לא מסכים איתי, אל תתביישו. תצביעו, אני אתן לכם לדבר. אין לי בעיה שזה יהיה דיון מסודר. אם אתם לא מסכימים עם משהו שאני אומר, תגידו, נשמע, נתווכח, נראה מי צודק. אני רואה את האנשים האלה. עכשיו תגיד, כן, אבל יש כאלה שהצליחו, עבדו קשה כמה שנים, פתחו עסקים, יש להם הרבה כסף. אז יש לי חדשות בשבילכם. בדרך כלל אלה הם יותר אומללים מאלה שלא עשו כלום. הם לא עומדים בלחצים, הם לוקחים כדורי פרוזק נגד דיכאונות, יש להם כמעט לכולם פסיכולוגים ובפגישות סדירות, יש להם בעיות בבית, שלום בית, בעיות עם הילדים, הם נתנו לילדים שלהם יותר מדי לוקסוס, לוקז'רי, אז הילדים מורדים בהם, אין לילדים שום דיסציפלין, הם לא קמים בבוקר, באחד הוא מתהפך, הבן שלו, הוא לא עובד, לא עושה שום דבר, חי מהכסף של אבא שלו, הולך לדיסקוטק עם עד 3, ואבא נמק, הוא מנהל משרד, מנהל חברה, ויש לו כזה פלגמט בבית,
והוא הורג את עצמו, שלא לדבר על אלה שצריכים כל שבוע ללכת למעצר, לשחרר את הבן שלו בערבות, כן? האיש החשוב עם העניבה והפפיון. מה החיים האלה? הכל אבל אבלים, מה? אדם בלי תורה הוא ברמה יותר נמוכה מבהמה. זה מה שאנשים לא מבינים. מה זה בהמה? בא מה? מה זה בהמה? בא? מה? מה יש בה? מה יש בה? יש בה תוכן? חוץ מבשר טעי, מה יש בה? מה יש בה בהמה? כל היום יושנת, רובצת, אוכלת עשב, קיימת יחסים, זהו. שום תכלית, שום רוחניות, שום כלום. שומעים? הגמרא אומרת במסכת עירובין, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. פירוש, היינו יותר גרועים מהם בלי תורה. ורואים שהעולם מלא בכאלה אנשים שאין בהם תורה והם יותר גרועים מבהמות. הם דורסים בדרך אל המטרה. האדם זה החיה הכי מסוכנת. כשאין בו תורה הוא חיה ממש מסוכנת. למה? שנמר רוצח הוא מסכן, הוא לא שולט בעצמו. הוא חי לפי אינסטינקט, אם הוא רעב, הוא לא יודע משהו אחר. אבל כשאדם רוצח, אדם יכול גם היה שלא לרצוח. אז האדם בחר כן לרצוח. למה? בשביל להרוויח עוד $1,000 בחודש. קידום. או נקמה. או כל מיני שטויות. לא סיפקו לו מספיק סמים טובים, אז עכשיו הוא מתנקם. חייבים לו $1,000, אז הוא סוחר מישהו ב-$20,000 שירצח את הבן אדם. כל מיני דברים שאתה שומע כל יום, אתה לא מאמין איך זה יכול להיות. שאין יראת שמיים, אי אפשר לצפות שום דבר מהאדם. לכן קמים לך היטלרים וכל מיני כאלו אנשים. מה אתה יכול לצפות מהבן אדם? לכן היום אנשים כבר מתחתנים ומתגרשים 6-7 פעמים. איך יכול להיות בפרק זמן של חיים כאלה קצרים הוא כבר נשוי וגרוש 6-7 פעמים? ומי הם האומללים הכי גדולים, המסוממים הכי גדולים, אלה שמתגרשים הכי הרבה פעמים, אלה שהכי הרבה סובלים מדיכאונות ויש להם פסיכולוגים, העשירים ושחקני קולנוע וכוכבי רוקנרול הכי גדולים שיש. הם האומללים הכי גדולים, והרבה מהם מתאבדים. נמצא שמה שכל אחד מכם חולם להשיג, זה יהיה סם המוות שלכם, אם תשיגו. אם תהיה כוכב רוקנרול ש20,000 איש יצרכו ויבקשו ממך חתימה, ואני יודע מה, ורק בשביל שתיתן להם לגעת בך, אליל, אליל, איך קוראים לזה? אליל הנוער. מה בסוף תראה לחיים של האליל הזה? כמעט כולם סמים קשים. כולם. קשה מאוד למצוא היום מישהו בבוהמה שהוא לא מסומם קשות. כן? כולם סובלים מכל מיני בעיות. הרבה מהם, אני לא רוצה להגיד לכם איזה אורח חיים הם מנהלים. בסופו של דבר הרבה מהם מתאבדים. אז איך יכול להיות? אלה היו צריכים להיות האנשים הכי מאושרים. נכון או לא? איך יכול להיות שהאנשים האלה כל כך הרבה סובלים? למה הם כל כך הרבה, יש ביניהם בעיות וחלק... הרבה פעמים אני שואל את עצמי, יש כל מיני קושים שנהיו שחקני כדורסל, בסוף אתה שומע שהם לקחו אקדח, הרגו מישהו. או שאיזה כוכב שמרוויח איזה $100,000 ביום, פתאום בא למועדון עם אקדח והורג מישהו והולך לבית סוהר 10 שנים. אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות? בן אדם שכבר הגיע להיות כזה מפורסם, מה פתאום הוא הולך למועדון עם אקדח ויורה במישהו? מה? מה חסר לו? מה הולך פה? זו המציאות של העולם. לכן תדעו לכם דבר אחד, אני לא חידשתי כלום. מי שמכם רוצה שישיג משהו מהחיים האלה, הדרך היחידה זה קודם כל לעשות טיים אאוט, פסק זמן מהחיים שלכם, ולהגיד, אוקיי, אני לוקח עכשיו חודש, חודשיים, שלושה, אני בא לישיבה. אני רוצה ללמוד מה זה תורה, מה זה יהדות, מה זה דרך ארץ, מה זה נישואים, מה זה עבודה על המידות, מה זה גמרא, מה זה עם ישראל, מה זה יהודי, איך מחנכים ילד, יום אחד יהיה לי ילד, מה אני אעשה איתו? איך מתנתקים מהשקר, איך מתגברים על התאוות, איך עובדים על כל המערכת הזאת שנקרא ניסיון, הרי כתוב כי מנסה השם אתכם, איך קמים בבוקר בזמן, איך משיגים, מנצלים את הזמן.